חברים, אתם שואלים, אני מנסה לעזור לכם. יואב, הנה הוא פה, מחר, בשעה 6 בערב, שנייה, הוא לא יכול לתת תשובה ספציפית לכל אחד. הוא לא יכול, אני אתן לכם תשובה כללית על הנושא, אני אתן לך תשובה כללית על הנושא. יואב יהיה פה מחר במתנ"ס ב6 בערב, ואם צריך גם מחרתיים ב6 בערב. כל מי שיש לו נושא אישי, פרטי, על נושא הארנונה והמדידות, יבוא לפה, יואב פה, הוא ייתן תשובה. על פי החוק במדינת ישראל, פעם בשנה, מועצת העיר של לוד, של פתח תקווה, של רעננה, אתם יכולים לבדוק את זה, יש פה את זאב שהיה פעם חבר מועצה, אתם יכולים לשאול אותו, מועצת העיר מאשרת את צו הארנונה של העיר, ולא עקפו את זה. כשאני נכנסתי לתפקידי באפריל 2007, אנחנו החלטנו כן לעקוף את החוק. דרך אגב, אם תסתכלו מעבר השני של הכביש על המגזר הערבי, אנחנו עוקפים גם שם את החוק. יש לנו שם עוד הרבה מאוד עבודה, ואין בעיר לוד בשנה האחרונה בנייה אחת בלתי חוקית חדשה. אני הגעתי לפה, אנחנו אישרנו צו ארנונה במועצת העיר, משרד הפנים אישר אותה, על פי הצו הזה אנחנו עובדים. בדצמבר 2008 נאשר את צו הארנונה של 2009, כך זה עובד במדינה. אני יכלתי ואני אמרתי את זה, להכיל את הצו הזה על פי חוק. גם 7 שנים אחורה החלטנו לא לעשות את זה, והחלטנו לעקוף את החוק הזה רק מינואר 2008. פנו אליי הרבה מאוד אנשים. אני מציע שמחר בערב, ואם צריך מחרתיים בערב, אנחנו נבוא לפה, וכל שנייה, אז הוא בסדר, אבל זה שנייה, רק רגע, שנייה, אל תצעק, אדוני, אל תצעק, אתה לא תנצח אותנו בצעקות, אל תצעק, זה לא יעזור, זה לא יעזור. בטח שלא יעזור. חברים יקרים, שנייה, תירגעו. זה לא יעזור אם תצעקו. הבעיה, בגלל שזה רוסים ובגלל שהם רגועים, אתם מרשים לעצמכם לעשות מה שאתם רוצים. אבל יואב פה, שנייה, חברים. יכול לענות עכשיו. אנחנו רשמנו את כל השאלות. אני מציע שמכם יהיה צוות שמבחינתי אפשר לפגוש אותו, ואני מתחייב גם לתת את התשובות. אתם תראו גם את התשובות בשטח. אמרתי לכם בתחילת דבריי מעל 10 דברים שאני מתכוון לעשות אותם פה בגני אביב ממחר בבוקר, ואנחנו עושים אותם גם בחודש האחרון. אנחנו אתמול והיום, יואב היה פה עם הצוות שלו, בדק מספר הערות שלכם, גם רשמנו את מה שאמרתם, גם נתקן אם יש פה שאלות ובעיות, ואני מחויב על כל בעיה ועל כל מדידה שעשינו לא נכון, לתקן אותה. אני מבין את מה שאתם אומרים, אני מבין גם את מה שאתם מביעים, אני מבין, אני הבנתי, אני גם רשמתי את זה, ואני גם אדווח לכם. בנושא הביטחון, הנושא של הביטחון זה הנושא המרכזי פה בעיר. שנייה, אני מדבר עכשיו, אני אתן לך אחר כך לדבר. אתה לא עונה. חברים, הגירוש שלנו יותר ויותר גדולים כל שנה. יואב, בוא תסביר פה. חברים, שנייה. בסדר, יואב יסביר. שנייה, חברים. כן, בבקשה. האם אנחנו שינינו שיטה? האם עברנו מנטו לברוטו? קודם כל, ערב טוב. שיטת המדידה בלוד לא השתנתה בשנה האחרונה ולא ב10 שנים האחרונות. אותה שיטת מדידה קיימת
שנים רבות. מה שקרה, היו דיווחים מהקבלנים שהם לא נכונים, היו דיווחים מדיירים שבנו בניינים שהם לא נכונים, תוספות בנייה שלא דווחו לרשות, אם זה חוקי, גם אם זה חוקי לא דווח לארנונה, לא הייתה את ההצלבה בין מחלקת הנדסה למחלקת הארנונה, לא שינו שיטת מדידה בעיר לוד. לא נכון. זה אחד. לא שינו, אני יכול להראות צו מיסים מלפני 5 שנים, זה אותו צו מיסים של 2008. שיטת המדידה לא שונתה. אני יכול להביא לכם את צו המיסים שהיה לפני 5 שנים, ואת צו המיסים שהיה עכשיו, אותו צו מיסים. משרד הפנים גם לא מאשר בקלות שינוי של צו המיסים. רגע. לא נכון. אני אראה לך, למה את אומרת לא נכון? לא נכון. אני אראה לך, את אומרת, זה שאת צועקת, זה לא עוזר. זה נכון וחצי. לא נכון. בנוסף לכך, התעריף בעיר לוד הוא בין הנמוכים בארץ. בין הנמוכים בארץ. איך בדקתם ש60 מטר נותנים? הדירות לא גדלו, פשוט. מה זה לא גדלו? אני מדדתי הכל. שיטת המדידה. חברים, זה לא יעזור. שנייה. אנחנו יודעים, שנייה, חברים יקרים, זה לא, שנייה, אל תצעקי, אני אתן לך, שנייה, אז אל תצעקי, תשבי אני אתן לך, שנייה, חברים יקרים, זה לא יעזור אם תצעקו, אנחנו באנו לשמוע אתכם עד... אני מדדתי. שנייה רגע. אני מבין את הנושא, אני מציע כך. שנייה רק רגע, הוא יסביר לך, שנייה, אבל אי אפשר, יש פה... אז אנחנו נבדוק, שנייה. אני מציע כך, אל תצעקו, שנייה. אז אנחנו פה לבדוק. אל תצעקו. שנייה. שנייה רגע, אנחנו... ערב טוב לכולם, זה לא יעזור אם תצעקו. שנייה. שנייה רגע. אז אנחנו נבדוק את זה מיד. אז אנחנו פה לבדוק. גברתי. תשבו בבקשה על מקומות. יש תרבות שנקראת תרבות דיבור. זה לא נראה בסדר, אבל תנו לו לענות. הרב יבוא לפה. כל מי שיש לו שאלה. שנייה, גברתי, א' הוא פה, הנה הוא פה. הוא מוכן, את יכולה לא לקבל, את אומרת שאת חושבת שזה לא נכון, אז בוא נבדוק. שנייה גברתי, הוא פה, שנייה, הוא האחראי, שנייה, הוא הנכון, אתה חושב, הוא הנכון, שנייה, הוא לא שקרן וגם אתה לא שקרן, הוא לא שקרן וגם אתה לא שקרן. מחר וביום רביעי, ואם תבקשו גם ביום חמישי, ואם צריך גם ביום ראשון, אנחנו נהיה פה ב6 בערב, ואנחנו נקבל את כל מי שצריך פה ושואל. אנחנו לא שקרנים, גם אתם לא שקרנים. אם היינו שקרנים לא היינו באים לפה. אנחנו לא שקרנים, אנחנו נהיה פה מחר, אז אנחנו נבדוק את זה מיד. אנחנו בדקנו את זה. אני מציע שאת הבעיות הספציפיות נבדוק. אני רוצה, למרות כל הרעש, אני מבקש לאחל לכם שנה טובה, חג שמח, תודה רבה לכם, ומבחינתי נקיים עוד פגישה בחודש הבא. תודה רבה לכם. ספר